אוקיי, אתה מתחיל. אתה רואה ככה, בפתיחה הזאת אני מאפשר גם לא לברוח מהר וגם לא לברוח מהר. אוקיי. נכון, בלי הגנה, נראה. ככה, מה עשיתי? פתחתי לו... שח. גם לזה גישה. וואי. נראה, פה. נו באמת. לא כל כך נראה. שח. מה? שח, עדיין שח. עדיין שח. חשבתי שאני אכנס בלי הגנה? אוקיי. בוא נריץ את המשחק הזה. אוקיי. זה לא מעניין לי על המלך. למה אתה לא יכול להיות המלכה? עכשיו פתאום ראיתי את זה. מה, איפה? היית פה. איפה? זה? כן, רציתי להתנקם במלכה. למה נתת לי את ה... מה זה? אכלתי את המלכה. בסה ממש. אין לו הגנה. מה? אין לו הגנה. כן, אבל אף אחד לא יכול לאכול אותו. בטח לא יכול אותו בינתיים. אתה רץ יושב לך מול המלך. סתם ככה, בלי הגנה. אתה תאכל אותו? אני הייתי אוכל אותו. איך אני אוכל אותו? הייתי אוכל את הרץ. איך? אף אחד לא מגן עליו. אבל אין לי איזה... המלך שלך. מה? רגע, מה? גם המלך אוכל. הוא אמנם עצלן, אז הוא הולך רק צעד אחד. הוא לא יוצא לך לכל כיוון, הוא לא יכול לרוב. הצרחה. נכון. גלגלצ, בשיתוף הרלב"ד ומשרד התחבורה. יאללה, בוא נתחיל לשחרר את הכלים הכבדים. לי אין כלים כבדים. למה שאתם צריכים? כן. צריכים זה החבר'ה הכבדים. בין ארצות הברית לבין איראן. מפקד הכוחות המזוינים של איראן, על ערכים מוסריים מאיים, כל פעולה צבאית נגד איראן תגבה מחיר כבד ובלתי הפיך מהאויבים. בנאום שנשא לרגל יום הכוח האווירי של צבא איראן, טען, אויבינו מודעים לכך שכל תוקפנות צבאית תסתיים בתבוסה האסטרטגית שלהם ותרחיב את היקף המלחמה באזור. כוחותינו מוכנים לתגובה. שח. להביא פרשנים לענייני צבא וביטחון אמיר בר-שלום. בתוך כך, שר החוץ של איראן עבאס אראגצ'י אומר, עלויות תקפות מדינות שכנות, אלא מכוונים
אל-ג'זירה בדוחה. נו באמת. במרוקו כ-150,000 אזרחים חוזרים בעקבות השיטפונות שהיכו בצפון הממלכה ובמערבה. בין המפונים תושבי העיר אל-קסר אל-כביר שפונתה בשכונתה. כי למה לא? יכול להיות רגע לבני? כמה שנות בצורת בעצמים הללו. והם הורגשו גם בנסיבות ובמשחק. הלאה, שכחתי לברוח. נער בן 16 נפצע בינוני באירוע אלימות בירושלים. חובשים הפרמדיקים העלו אותו לטיפול רפואי ופינוי אותו לבית החולים שערי צדק בעיר כשהוא סובל מחבלת ראש. ידיעה שמסר כתבנו בבירה נועם נפש. בן 19 נפצע בינוני בתאונה בין טרקטורון לרכב סמוך לרהט. צוות מד"א פינה אותו לבית החולים סורוקה בבאר שבע כשהוא סובל מחבלות בחזה ובגפיים. לבן שלי. הלבן שלי. כל הרוב לבן. הפועל תל אביב ניצחה 2-0 את דרום טבריה. ובכדורגל ליגת המשנה באנגליה, השוער הישראלי דוד פרץ שמר על שער נקי בניצחון קבוצתו סאות'המפטון 1-0 על ווטפורד, ידיעה שהעביר כתב ספורט יובל ישראלי. מזג האוויר, הטמפרטורות תהיינה מעט גבוהות מהרגיל לעונה, בצפון הארץ ייתכן גשם מקומי, רוחות ערות תנשבנה בעיקר בהרים ובדרום הארץ, וייתכן אובך. ולסיום, 100,000 מטיילים ומטיילות ביקרו היום בשמורות הטבע והגנים הימיים, ובראשם שמורת הטבע נחל חרמון בליאס, הגן הלאומי תל אפק והגן הלאומי הסור פארק אשכול, אשר אירח מטיילים ומטיילות בחילות בדרום הלב. אך מעדכן כתבנו לענייני סביבה ואופק נויברגר. בכל מאזיננו שבוע טוב, אלה החדשות שעורכת שקד סלע. מוזיקה זה גלגלצ, גלגלצ, עם החיילים והחיילות. תשמע, אם תאכל אותו אז... שח. יכול לאכול. אתה יכול לאכול אותו? כן. אבל אז מה יקרה? ואז יקרה משהו. 1, 2, 1. אומר לך הרבה שוב? ברירה. לך הרבה ברירה, אתה בשח. רגע. טוב. אכלת. להגן את השח, ואז אני אעשה ככה. ואז אתה עושה... ככה. וואו, ואתה עושה ככה. אומייגאד. איזה משחק. נשארנו בלי כלים, בלי כבדים. סחנו את כולם. עכשיו אנחנו צריכים לתפוס פה משהו שיעשה מלכה. אפשר, בטח. אני לא רוצה. בטח אז שכן. תעשה לי 1, 2, 1. עדיין לא מגיע לך. אני צריך לברוח ממך עכשיו. כן? וואי, מה אני אברח? אין לי מושג. לכאן. שח. לא. מה אתה מתכנן לעשות כאן? ננסה לזרום. שח פרש. שח, תגיד שח. שח, נכון. לא. שח. לא. שח. לא. אאוץ', נכון, אני לא יודע. ניסיתי להחיץ אותך. דפ. נראה ראשון הגיע לקחת את המלכה הזאת. לא! תביא מלכה! אאוץ'. עכשיו תביא, אתה זו סתם. אוקיי. תן לי את המלכה. טוב. החזרנו את המשחק ומה? לעניינים. לא! אי אפשר, מה? לא! הנה. יפה! בום! הפך למלכה ובום, הרג.